כתיבת סקריפטים או יצירת סקריפטים בשרת לינוקס או יוניקס. זהו הסרטון הראשון מסדרה של סרטונים. זהו חלק א' בסדרה של סרטונים בנושא כתיבת סקריפטים בשרת לינוקס ויוניקס, במערכת הפעלה לינוקס או יוניקס. ואני בכוונה מדגיש שזהו חלק א' ויש עוד חלקים, כי העולם הזה והנושא הזה של כתיבת סקריפטים לא ניתן ללמוד אותו בסרטון אחד, גם לא בשני סרטונים. וחשוב לומר שגם לפעמים לא בארבעה או חמישה סרטונים. הנושא של סקריפטים דורש practice, practice, practice. הוא דורש תרגול, תרגול, תרגול. אבל אני בטח ובטח אתן לכם פה יותר מבסיס, שאם תתרגלו אותו, אתם תוכלו לשלוט בכל מה שקשור לכתיבת סקריפטים על מחטף על הלינוקס ויוניקס. ואם שמתם לב, אני חוזר מספר פעמים על, אני מתעקש לומר לינוקס ויוניקס, כי מה שיפה בלדעת לכתוב סקריפטים על מערכות הפעלה לינוקס, זה שהם עובדים, אותם סקריפטים יעבדו ברוב המקרים, כמעט בכל המקרים, גם על שרת יוניקס. וזה אחד הדברים היפים בכתיבת סקריפטים למערכות הפעלה לינוקס ויוניקס. אז בחלק א', על מה אנחנו נדבר? אנחנו נדבר על מה זה בכלל סקריפט. למה חשוב ביותר, ואני באמת מדגיש, חשוב ביותר שכל לינוקס אדמין יהיה מסוגל לכתוב ולהבין מבנה של סקריפט. אנחנו נדבר על למה זה מאוד חשוב. ואנחנו גם נראה איך כותבים את הסקריפט הראשון שלנו. עוד דבר שאני חשוב לי לציין, יש חשיבות עליונה. אם אתם מעוניינים לעבוד בעולם הלינוקס והיוניקס, ממש להיות סיסטם אדמיניסטרייטור, אתם לא תוכלו להתקדם בתחום הזה מבלי לדעת לכתוב סקריפט. כלומר, יש ציפייה מאיש לינוקס מקצועי, אולי מי שמתחיל בתחום הזה לא חייב, לא מחייבים אותו, לא מצפים ממנו, אבל יש ציפייה מסיסטם אדמיניסטרייטור שהם מקצועיים, שהם כבר כמה שנים בתחום, יש ציפייה מהם להתמודד עם סקריפטים ולכתוב סקריפטים. ולמה? אני אסביר עוד שנייה. אז קודם כל, מה זה בכלל סקריפט? ותסלחו לי אלה מכם שכרגע צופים בסרטון הזה וכבר יודעים את הדברים הבסיסיים האלה, הייתי ממליץ לכם בכל זאת להאזין ולשרוף כמה דקות מזמנכם, אבל קל וחומר מי מכם שבאמת זה עולם חדש עבורו כל נושא הסקריפטים. אז מה זה בעצם סקריפט? סקריפט זה קובץ טקסט שמכיל פקודות מערכת הפעלה ופקודות של תוכנות אחרות שמן הסתם מותקנות במחשב. מה עומד מאחרי רעיון הסקריפט או השל סקריפט? הרעיון הוא שאני יוצר קובץ טקסט, קובץ אסקי פשוט, עם תוכנת עריכת טקסטים פשוטה. אני מכניס לתוכה שורה של פקודות. והפקודות האלה יבוצעו בעזרת השל, שבתוך השל הזה רץ הסקריפט, אותו של שעוטף את הסקריפט, הקומנד ליין אנחנו קוראים לזה. אותם פקודות ירוצו על הקומנד ליין, הם בעצם ירוצו אחד אחרי השני, כי הם כתובים אחד אחרי השני, האחד אחרי השני בתוך הקובץ סקריפט. אז בעצם קובץ סקריפט זה קובץ טקסט שמכיל שורה של פקודות, שברגע שאני אפעיל את הקובץ היחיד הזה, ירוצו 10, 20, 30, 50 פקודות, זה האחת אחרי השנייה. זה חשוב לציין, האחת אחרי השנייה. סקריפט לא עובד באופן פרללי כמו תוכנה. וזה אחד ההבדלים בין סקריפט לתוכנה, זה שתוכנית היא הרבה יותר מתוחכמת ואינטליגנטית מסקריפט, מצד שני, לכתוב תוכנית זה הרבה יותר מסובך. תוכנית לפעמים דורשת התקנה של כל מיני דברים במחשב, כדי שהתוכנית תתמך בסקריפט. כל מה שצריך זה שיהיה לכם את השל המתאים. חשוב דבר נוסף לציין לגבי סקריפט, שכשאנחנו כותבים סקריפט עם פקודות, אנחנו צריכים לציין בסקריפט איזה של אנחנו מעוניינים שיפעיל את הפקודות האלה. כמו שאתם כבר בטח יודעים עד עכשיו, אם הגעתם לסרטון הזה, זה שבלינוקס יש לנו כל מיני סוגים של שלים. יש עשרות שלים, אבל יש איזה 5-6 שהם הפופולריים. יש לנו את ה-SH, שזה השל המקורי. ושוב, מה שאני אומר של, זה בעצם אותו חלון, שחור לבן, שחור שחור, שחור ירוק, whatever,
אותו חלון שורת הפקודה, זה השל שלנו. אז שוב פעם, יש כל מיני שלים בשרת הלינוקס, יש לנו את ה-SH של, יש לנו את ה-Bash, Born Again של, יש לנו את ה-Corn של, TCSH, CSH, יש ZSH, יש שורה ארוכה של שלים, אבל השלים האלה שכרגע כתבתי לכם פה באדום, הם הפופולריים ביותר. כשאתם כותבים סקריפט, אתם צריכים לכתוב פקודות בתוך הסקריפט, אותן פקודות שנכניס לקובץ הטקסט, אנחנו צריכים שהשל יכיר אותם, ה-Command Line, איפה שירוץ הסקריפט, אנחנו צריכים שהשל יכיר את הפקודות האלה. אז חשוב מאוד לציין, כשאנחנו כותבים את הסקריפט, לאיזה של אנחנו כותבים, או יותר נכון, חשוב מאוד להכניס את הפקודות בקובץ, שהשל הספציפי יכיר אותם. במקרה שלנו פה, בקורס הזה, אני אכתוב יותר ויותר של, אני אכתוב את הסקריפטים, אני למד לכם לכתוב סקריפטים ב-K-Shell. זה מאוד פופולרי לכתוב סקריפטים ב-K-Shell, ואני יכול לומר ש-90% או 95% מה שאני אראה לכם ב-K-Shell, יעבוד גם בשל מסוג בש. מי מכם שבא מעולם כתיבת התוכנה ויודע למשל לכתוב ב-C או C++ ל-++, אולי יהנה יותר לכתוב סקריפטים ב-TCSH, זה ה-C של. כי המנגנון של ה-TCSH וה-CSH, השל, הצורת כתיבה של הפקודות, היא קצת מזכירה את העולם של ה-C, אז אולי זה יהיה לכם יותר, תרגישו יותר בבית. אבל דבר אחד בטוח, רוב האנשים בעולם הלינוקס כותבים שלים בבש או בקשל. זה לא מדויק להגיד רוב, אני לא הלכתי ושאלתי, עשיתי מין הצמח, אבל בסך הכל, מהיכרות שלי, אם אתם יודעים לכתוב סקריפטים בשל ובקשל, אתם תדעו לעשות כמעט כל דבר שעולה על מוכחם במערכת הפעלה לינוקס ויוניקס. אז עכשיו שאתם יודעים מה זה סקריפט, סקריפט זה קובץ שמכיל פקודות, שפשוט את הפקודות האלה תריץ מערכת ההפעלה על ידי השל אחת אחרי השנייה. נשאלת השאלה, איזה פקודות אני אשים בסקריפט הזה? אז כדי לענות על השאלה איזה פקודות, צריכים להבין למה חשוב בכלל, למה יש לנו את הרצון הזה לכתוב סקריפטים, איפה זה בא? אז הנה לכם רשימה, של, רשימה באמת רשימה חלקית הייתי אומר, אבל מאוד בולטת, של למה אני צריך לדעת להבין סקריפטים ולכתוב סקריפטים. אני חייב, ובתור לינוקס אדמין, אתם חייבים כדי להיות מקצועיים. אז קודם כל, אוטומציה של פעולות אדמיניסטרציה שחוזרות על עצמה. חברים, אתם רוצים לעשות את אותה פעולה כל ערב, איזשהו גיבוי של קבצים. חיפוש אחרי קבצים באופן אוטומטי כל ערב, בתיקייה מסוימת, לוגים למשל, ומחיקתם, העברתם לאיזשהו ארכייב. בדיקה של איזשהו מצב של סרוויס, אחת לזמן מסוים, ושליחת אימייל. כל הדברים האלה, אתם לא יכולים להושיב בן אדם כל היום שיביט במסך וילחץ אנטר כשצריך לעשות משהו, זה הרי לא רציני. לכן אנחנו כותבים סקריפט שדוגם תיקייה, קובץ, סרוויס, whatever, עושה פינג, מה שאתם לא רוצים, אנחנו נעשה דברים נפלאים בקורס, בסרטונים הקרובים, אני מבטיח לכם. אז עבור אוטומציה אין לנו דרך אחרת אלא ליצור סקריפט. אז כמובן שאתם יכולים להגיד לי מה, יש תוכנות שאפשר לכתוב, אנחנו לא נכתוב תוכנה עכשיו, לכתוב סקריפט הרבה יותר פשוט מלכתוב תוכנה, אני יכול להבטיח לכם את זה. הדבר הנוסף שאתם תרצו לדעת, למה חשוב מאוד לדעת לכתוב סקריפטים בלינוקס, לפעמים אתם צריכים פתרון זול לביצוע משימה מסוימת, במקום לרכוש איזו תוכנה יקרה. לא מזמן, לא בדיוק לא מזמן, לפני כשנה, במקום שאני עובד, היינו צריכים למצוא קבצים מסוימים במספר לא קטן של שרתים, שרתי יוניקס, למצוא קבצים מסוימים, זה שרתי סטורג' של נטאפ, שזה כמו עם אין יוניקס, והיינו צריכים למצוא המון, ירדה הוראה מלמעלה, שיש דחיפות מאוד גבוהה לחפש אחרי קבצים מסוימים, לא משנה מה הסיבה ומה ולמה, וקבצים מסוימים האלה, לא סתם קבצים עם סיומת, אלא קבצים סיומת שלא נקראו בעשרה חודשים האחרונים, בלה בלה בלה, ו... להעתיק אותם ולמחוק אותם מאיפה שהם נמצאים. היה משהו לגלי שהיו צריכים דחוף פשוט להעביר אותם לארכייב. אוקיי? וביררנו לגבי תוכנה שתעשה לנו את זה, ובאמת יש כמה תוכנות שעושות את זה, ממש תוכנה באופן של אנטרפרייז, שניגשת וסורקת, והיה מדובר ב-$100,000. אז נכון, התוכנה הזאת יודעת לשלוח אימיילים ולריפורטים,
ומתחברת עם SQL, ומה שאתם לא רוצים. אבל זה לא מה שלא... חיפשנו משהו ספציפי שיענה, יעשה איזשהו מענה. אז זה או לשלם את $100,000 כדי ליהנות מ-20% מתוכנה, או לכתוב סקריפט. אז כמובן, עבדכם הנאמן, ישב שבוע, לקח לי קצת יותר משבוע, כתבתי סקריפט נפלא, בלינוקס, שעשה את העבודה בצורה מושלמת, כולל כתב דוח קטן של מה מחקנו, איפה העתקנו, איפה זה היה. פשוט, נפלא, קיבלנו קרדיט על זה, כל הכבוד, ותאמינו לי שאני לא עולה $100,000 לשבוע עבודה, וחסכנו הרבה כסף, וגם יצרנו משהו in-house. אוקיי? אז יש לי עוד הרבה סיפורים. ביקשו שנבדוק איזשהו זמינות של איזשהו שירות. שוב פעם, ישנם כלים, ישנם תוכנות. הרבה פעמים אתה רוצה משהו מאוד ספציפי, custom made. פה נכנס הסקריפט. זה תענוג פשוט לעשות דבר כזה. פחות טעויות בביצוע פעולות שחוזרות על עצמם. חברים, הרבה מאוד פעמים אנחנו עושים פעולות שחוזרות על עצמם. כל יומיים שלוש, צריך למחוק איזה קובץ. צריך להעתיק קבצים מפה לשם. ובמקום להעתיק אני מוחק, במקום למחוק אני עושה מוב, whatever, כל מיני דבר, אופס, אופס, טעות. סקריפט לא טועה. אתה כותב אותו, אתה מריץ אותו, אם הוא עובד נכון פעם אחת, הוא יעבוד נכון כל הזמן. לפעמים אין דרך אחרת, פשוט אין דרך אחרת, אלא ליצור סקריפט בכדי לבצע פעולה מסוימת. והדוגמה שנתתי, אני רוצה לנטר סרוויס מסוים, אם ברגע שהוא לא עובד, לשלוח אימייל. אני רוצה לנטר תיקייה מסוימת, ברגע שמספר הקבצים שם הם מעל 100, למחוק אותם, להעתיק אותם לארכייב. את זה אני לא יכול לעשות בלי סקריפט. אני לא יכול לשבת ולהביט במסך ו... לעשות את זה פעמיים שלוש ביום, זה לא רציני, זה מצחיק. לכן, והנה לכם ארבעה סיבות באמת טריוויאליות, אבל הן באמת קרדינליות בכל העולם, בכל מה שקשור לעבודה עם מערכות הפעלה ושרתים, אתם חייבים ללמוד סקריפטים. עכשיו, אני גם הוספתי ואמרתי, אתם צריכים גם להבין סקריפטים. עכשיו, מה הרעיון מלהבין? יכול מאוד להיות שצריכו להתקין מוצר, והרבה מוצרים במערכות לינוקס ויוניקס באים כסקריפט. אתה מתקין את הסקריפט, או סליחה, אתה מפעיל את הסקריפט, והוא מבצע כל מיני פעולות. אתה רוצה לדעת מה הסקריפט הזה עושה במחשב שלך, מה הולך לעשות. אז תוך כמה דקות אתה יכול להבין ולקרוא. לא לדעת במיליון אחוז מה כל שורה עושה, אבל לפחות פה אני יודע שהסקריפט כנראה מגבה משהו. פה אני יודע שהוא בודק האם הקבצים האלה קיימים. פה אני יודע שהוא עושה, יחסית לכם הרבה יותר קל, להבין מה הסקריפט של איזושהי חברה. הרשימה היא עוד ארוכה, אני לא רוצה לבזבז את הזמן שלכם, יותר מדי פוליטיקה. אבל דבר אחד בטוח, כל איש לינוקס רציני חייב ללמוד לכתוב סקריפטים. וכמובן, אתם יודעים מה, הסיבה הכי חשובה זה דאווינים על הבוס, דאווינים על החברים שלא יודעים לכתוב סקריפט. תחשבו איזה יופי זה. אז בואו ניגש למלאכה, בואו נתחיל בכתיבת הסקריפט הראשון שלנו. ומה שאני רוצה להראות לכם זה איך מתחילים את הסקריפט, מה אמור להיות בתוך הסקריפט, איך אני מסיים את הסקריפט, ואיזה הרשאות אני רוצה לתת לסקריפט כדי שהוא יעבוד כמו שצריך. כמובן בפשטות וישר ולעניין. אז שוב פעם, סקריפט זה קובץ פשוט שאני כותב בתוכו פקודות, וכשאני מריץ את הסקריפט, מערכת ההפעלה מבצעת את הפקודות, כאילו אני ישבתי ורשמתי פקודה אחרי פקודה אחרי פקודה. כמו שאמרתי, סקריפטים אפשר לכתוב עם כל אורך טקסט שיש לכם, בגלל שכבר לימדתי אתכם לעבוד עם ה-VI, ואני מאוד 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 אוהב לעבוד עם VI, ול-VI נמצא בכל לינוקס, whatever, לא משנה איזה לינוקס תבחרו, לכן אנחנו נכתוב גם סקריפטים את הקורס ונעביר עם כתיבת סקריפטים בעזרת VI, אבל, אם אתם רוצים, יש כלים אחרים שאתם יכולים להוריד, שהם קצת מסייעים לכם בעת כתיבת הסקריפט, יכולים לכתוב את הסקריפט אפילו בווינדוס, ואז להעביר את זה ללינוקס, למשל, Notepad++, מה שנוח בערוכי טקסט האלה זה שהם פשוט עוזרים לכם למצוא תקלות ובעיות בתוך הסקריפט שלכם. כי הם ממש יודעים לזהות את הפקודות, והם שמים צבעים שונים לכל פקודה. אני מבטיח להראות לכם את זה במהלך אחד הסרטונים, שיהיה לכם מושג על מה אני מדבר. כרגע, אנחנו בסך הכל לעבוד עם עורך הטקסט VI. אז קודם כל ברשותכם, MKDIR, אני אצור תיקייה ראשונה, ואני גם ממליץ לכם לעבוד יחד איתי ממש בצורה הזאת. אנחנו... ניצור תיקייה שנקראת סקריפט, ונכנס אל התיקייה הזאת סקריפט,
ls-l, בוא נראה מה יש לי בתיקייה, אין לי שום דבר בתיקייה. בוא ננק את המסך. בוא נכתוב את הסקריפט הראשון שלנו. לפני שאני אתחיל, אני רוצה לציין, אני הולך לכתוב את הסקריפטים לשל מסוג קיישל. מה שאתם רוצים לבדוק זה שאם אתם הולכים לכתוב יחד איתי בקיישל, אני מאוד מבין לכם כי זה הקורס בעצם פה, אבל אתם רוצים לכתוב לבאש או ל-TCSH או whatever, תצטרכו לבדוק אם בשרת שאתם הולכים ליצור בו את הסקריפטים, או לפחות לשים אותם ולהפעיל אותם, קיימים אותם שלים שאתם רוצים לכתוב סקריפטים עבורם. אז מה שאני ממליץ לכם לבדוק זה, האם יש לכם את השל הרלוונטי באותו שרת. אז מה שאני עושה, אני עושה cut etc shells. cut etc shells יראה לי את רשימת השלים שיש לי בשרת. יכולים לראות שיש לי bash, ויש לי ksh, ECSH, ZSH וכו'. שוב פעם, אנחנו נכתוב סקריפטים לשל קאש, KSH, אבל אתם יכולים פשוט לכתוב סקריפטים גם לשלים האחרים. מומלץ מאוד KSH, למה בדיוק אתם תראו בהמשך. אז בדקתי וראיתי שיש לי את ה-KSH, אבל בדיקה נוספת לא תזיק, הם פשוט תרשמו KSH, ותראו שאכן אתם נכנסים לשל KSH. ואם אתם תעשו PS, הוא יגיד לכם באמת, פתחתם עכשיו של KSH תחת בש. פה מגניב. אז יש לי את השל הזה. איך אני יוצא מהשל? Exit. Clear, בואו ננקה את המסך. אז שוב פעם, את השל, את הסקריפט עצמו אני כותב בכל של, זה לא מעניין אף אחד. אבל, כשאני אפעיל את הסקריפט, חשוב שהפקודות בתוכו, תהיה של, יהיה של שידע להפעיל אותם ולתרגם אותם. אז אחרי שראינו שיש לנו את השל הרלוונטי שעבורו אנחנו כותבים סקריפטים, בואו ניגש ונתחיל לכתוב סקריפט. אז אנחנו בתוך התיקי הסקריפט שיצרנו, בואו ניצור קובץ חדש, VI, סקריפט 1, נקרא לסקריפט שלנו. עכשיו נשאלת השאלה, מה הסיומת של הסקריפט? כמו שכבר הבנתם עד עכשיו, לינוקס לא מעניין אותו, יוניקס לא מעניין אותו סיומות של הקובץ. ללינוקס יש את היכולת לזהות את הסוג של הקובץ, ולתעל את התוכנה המתאימה עבורו, וגם במקרה הזה שלנו של סקריפט, לינוקס יודע לזהות שזה סקריפט, ולא מעניין אותו הסיומת. אבל, אנחנו, בני אדם, כשניצור המון סקריפטים וכשיהיה לנו המון קבצים במחשב, חשוב לנו לזהות את סוג הקובץ לפי הסיומת, כי ככה זה הדרך שלנו לדעת שזה קובץ X וזה קובץ Y. אנחנו לא נפתח כל קובץ ונבדוק איזה סוג של קובץ זה. לכן נהוג, לא חייבים, אני אומר נהוג כי אני נוהג, נהוג גם רוב האנשים שאני מכיר, לתת סיומת SH. SH זה אומר זה סקריפט. יש כאלה שרוצים להיות יותר נקרא לזה נוצרים מהאפיפיור, כמו שאומרים, וממש עושים סיומת בהתאם לסוג של הסקריפט הזה, KSH למשל. כך שבן אדם יודע שהוא מסתכל על הקובץ הזה, זה קובץ סקריפט של קיישל, של קורנשל, של קיישל, אבל זה לא באמת משנה, הרעיון הוא שהקובץ הזה יריץ אותו בכל מקרה של קיישל, והוא ידע לזהות את הפקודות. לכן אנחנו נשאר עם SH, כי זה מה שברוב המקרים אתם תעשו ואתם תראו. הנה יש לנו את הקובץ החדש, קובץ רנק. אני רוצה להתחיל לכתוב, אז כמובן אני לוחץ על ה-insert או על I, ואתם יכולים לראות, ואני יכול להתחיל לכתוב בתוך הקובץ. עכשיו שאנחנו יודעים איזה סיומת לתת לקובץ, נשאלת השאלה איך מתחילים סקריפט. מומלץ מאוד ואפילו חובה. לא רוצה להגיד ישר חובה, כי היא לא באמת חובה, כי יש דרכים להפעיל את הסקריפט בלי מה שאני אראה לכם עכשיו, אבל אם אתם רוצים לעבוד נכון, חובה עליכם להתחיל את הסקריפט ככה. אתם חייבים להתחיל את הסקריפט עם הסימן הזה, סימן הזה של הפאונד, הרשתית הזאת, וסימן קריאה. פאונד, סימן קריאה. ואז אתם רושמים את המיקום של השל שיריץ את אותן פקודות שאתם תכניסו עוד רגע. במקרה שלנו זה bin/ksh.
אתם בטח שואלים את עצמכם, רגע, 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 ומה אם אני אפעיל את הסקריפט הזה בלינוקס אחר? איפה אני יודע איפה הקשר? איפה אני יודע איפה הבאש? אז זהו, ש-90% מהמקרים, 99% מהמקרים, זה יהיה באותו מיקום עבור כל שרתי הלינוקס. ואם לא, אז זה שהולך להריץ את הסקריפט, יצטרך לשנות את השורה הראשונה של הסקריפט, זה לא ביג דיל. דבר אחד בטוח, השורה הראשונה חייבת להיות הסימן הזה רשתית, סימן קריאה, exclamation mark, והמיקום של השל. אם אני כותב סקריפט לבש, אני אכתוב בש. אם אני כותב את זה ל-sh, אני אכתוב סקריפט ל-sh. אבל אנחנו כותבים את הסקריפט שלנו עם פקודות קיישן, ksh. זו השורה הראשונה. חשוב לציין שכשתכתבו את הסקריפט, בחלק מהמקומות בסקריפט, חוץ מפקודות, אתם תרצו להכניס הערות. למשל, כאן רץ לופ שעושה כך וכך. או this is the ping loop, the delete loop, or whatever. וזה, אתם לא רוצים שזה תחשב כפקודה. אתם לא רוצים שמערכת הפעלה תנסה להפעיל את השורה הזאת, שאין בה כלום, זה רק שורה שנועדה לי ככותב הסקריפט, לזכור מה יש, מה קורה באותה נקודת זמן בסקריפט. אז מעכשיו כשאתם רוצים לרשום הערות, אתם שמים את ההערה שהיא מתחילה עם הסימן הזה. אבל שימו לב איזה יופי. לינוקס יודע לזהות שהשורה הראשונה היא לא הערה. כל השורות שיבואו אחרי זה ויתחילו עם הסימן הרשתית הזה, זה הערה. This is the first test line. פה אני למשל אחליט. Delete all temp files.